וזיכרונות מראות רבים שכבר שכחנו ספרי פלאים ומנגינות כל זיכרונות ימים מזל טוב למי? כן, סבתא. נכון. סבתא. מזל טוב, סבתא. כן. בצל צלילים איתנו הוא עד יום מותנו חבוי בתוך תילי מילים ולפעמים שריד של ריח או ציל אחד או קצה מילה נשיב אליך גן פורח נחזיר אל קו ההתחלה לסבתא יום הולדת שמח אני אוהב אותך, אני אוהב אותך שאת באה לבקר אותי. אני אוהב שאת באה, שאת משחקת איתי. אני אוהב שאת, שיהיה לך הרבה מתנות. אישם עמוק בתוך תוכנו תמונים קולות וזיכרונות ושתקבלי כל מה שתרצי ואיתך ננצח בכל המלחמות אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח עד 120 אושר ואושר ורעות בריאות אז אי שם עמוק בתוך תוכנו תמונים קולות וזיכרונות מראות רבים שכבר שכחנו ספרי פלאים ומנגינות Mary on the tractor, Sima and the refit feeding משום סבתא אחרת. תמשיכי להיות סבתא מדהימה ונחמדה, אוהבת המון עדי. Summers and makes you think all the world
took all the girls I knew when I was single. Brought them all together for one night. I know they'd never match my sweet imagination. And everything looks worse in black and white. סבתא הכי טובה בעולם, באמת שאני מאחלת לך רק אושר, שמחה ובריאות. אני אוהבת אותך מלא. אושר. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. Vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill. Top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a... סבתא, המון מזל טוב עד 120. שתמשיכי להיות סבתא מדהימה ושיהיה לך רק בריאות ואושר. אוהבת המון, יעל. New York. If I can make it there, I'll make את הסבתא הכי טובה בעולם, רק אושר, אני, אברהם נשיח טעימים, תכיני עוד, כיף שזה רגע איתך, רק אושר ומזל טוב.